ליקוטי המרים, ספר התניא. ליקוטי המרים, ספרה של בינונים. ליקוטי המרים, ספרה של בינונים. אנחנו לומדים היום את קטע התניא השייך לבית בטבת. אנחנו עדיין בימי חנוכה, ותורה נר מצווה ותורה אור. אנחנו לומדים תורה, אנחנו מתחילים היום את פרק שישי. עד עכשיו דיברנו על הנפש האלוקית, על המבנה שלה, נפש, רוח, נשמה, ושהיא בנויה מ-10 ספירות, ושיש לה 3 לבושים, מחשבה, דיבור, מעשה, של מצוות התורה. ודיברנו על המעלה הגדולה של הלבושים האלה. היום יש לכל דבר את האופוזיט, את האופוזיציה. אפילו משה רבינו היה צריך לברוא מישהו בדרגה של יכולת נבואית קרובה אליו, כדי שאומות העולם לא יטענו שאם היה להם נביא כמו משה, הם היו מתנהגים אחרת. וגם בגלל העיקרון שצריך להיות עולם שקול, שתהיה בחירה חופשית. ולכן צריך להיות זה לעומת זה, פרק ו'. זה עמוד 20. והנה זה לעומת זה עשה אלוהים, כמו שנפש האלוהית כלולה מ-10 ספירות קדושות, ומתלבשת ב-3 לבושים קדושים, ככה נפש דסיטרא אחרא, מקליפות נוגה, מקליפות נוגה, שזה נוגה זה יהודים, גוף היהודי, המלובשת בדם האדם, כלולה מ-10 קטרין דמסעבותה, 10 כתרים של תומה. אותו מבנה, אבל ההפך. שאין 7 מידות רעות. ומאיפה באות המידות הרעות האלו? מ4 יסודות רעים. אמרנו שיש בקבלה, אנחנו מדברים על 4 יסודות, נפש, רוח, אש, רוח, מים, אפר. אז מזה נוצרים המידות הרעות. ושכל המולידן. יש את המידות הרעות, ויש מי מוליד את המידות, כמו שאמרנו גם בקדושה. שעם השכל אדם מתבונן בגדלות השם, בטוב השם וכן הלאה, אז מזה נולדת לו אהבה או יראה. אז פה יש את שכל המוליד את התכונות הרעות, הנחלק ל3, שהם חוכמה, בינה ודעת, מקור המידות, כי המידות הן לפי ערך השכל. אמרנו כבר שהמידות נולדות מתוך המחשבה, מתוך החשיבה, מתוך השכל. כי הקטן, הילד הקטן, חושק ואוהב דברים קטנים, פחותי הערב, לפי ששכלו קטן וקצר להשיג דברים יקרים יותר מהם. וכן מתכעס ומתקצב מדברים קטנים. וכן בהתפארות הוא מתפאר, ילד קטן קטן, שהוא יודע לקפוץ מדרגה אחת, ושאר מידות. ו10 בחינות אלו הטמעות כשאדם מחשב בהם, הוא מדבר, הוא עושה הרי מחשבתו שבמוחו ודיברו שבפיו, והכוח המעשי שבידיו ושאר עבריו נקראים לבושי מסעבו. זה המחשבה, דיבור ומעשה של עבירות, או של סתם דברים בטלים,
הם לבוש של העשר בחינות, עשר ספירות של הטומאה. הטמאות שמתלבשות בהם בשעת מעשה או דיבור או מחשבה, והן הם כל המעשים אשר נעשים תחת השמש, אשר הכל הבל ורעות רוח. כלומר, כל מה שלא קשור לאינסופיות, לקיום התמידי, לקיום האינסופי שזה אלוקות וקדושה, אז זה הכל הבל ורעות רוח, וכמו שכתוב בזוהר בשלח, שאין תבירו דירוחה, זה משבר את הרוח. דברים שרוח הקדושה שבורה בהם. וכן כל הדברים מכל המחשבות אשר לו להשם הם ולרצונו ולעבודתו, שזהו פירוש לשון סיטרא אחרא. מה זה סיטרא אחרא? הצד השני. צד אחר שאינו צד הקדושה, וצד הקדושה אינו אלא השראה והמשכה מקדושתו של הקדוש ברוך הוא. כמו שאמרנו בפרק הקודם, ואין הקדוש ברוך הוא שורה, אלא על דבר שבטל אצלו התברך. בנפש רוח, בתוך הספירות של הקדושה, תרי"ג מצוות, אז הבן אדם מקיים את המצווה ומתבטל אל השם. הביטול לפני השם נותן מקום להשראת השכינה. אבל אין הקדוש ברוך הוא שורה אלא על דבר שבטל אצלו התברך, בין בפועל ממש, כמלאכים עליונים, שיש מלאכים עליונים, הם בטלים לגמרי לקדוש ברוך הוא, אין להם שום ישות, בין בכוח, זה בפועל זה אצל המלאכים, הם בטלים, ובכוח, ככל איש ישראל למטה, שבכוחו להיות בטל ממש, לגבי הקדוש ברוך הוא, במסירת נפשו על קדושת השם. מי שבטל כלפי הקדוש ברוך הוא, אז בשעת הצורך, רחמנא ליצלן, הוא מוסר נפשו. הוא מוסר נפשו, מוכן למסור את נפשו לקדושת השם. וזה ראינו אפילו יהודים פשוטים מאוד, עמי הארצות, שבמצבים של מבחן, הם עמדו במבחן ומסרו את נפשם. ולכן אמרו רזל שאפילו אחד שיושב ועוסק בתורה, שכינה שוריה בו, וכל בי עשרה שכין תאשר יא לעולה. גם כשהם אינם לומדים תורה, אז השכינה שורה. שכן כשיהודי לומד תורה, ניכרת התבטלותו אל הקדוש ברוך הוא גם בחיצוניות. אבל כל בעשרה שכין תשריה לעולם, גם כשהם לא עוסקים בתורה, שורה השכינה שם תמיד. כי עשרה יהודים זה עדה, זה שלמות. ועדה שלמה היא כלי להשראת השכינה. כל עשרה יהודים זה מקום השראת השכינה. גם אם כרגע הם מבזבזים את השראת השכינה הזאת, לכדורגל, לקבוצת כדורגל עם 11 שחקנים, אם אין שחקני רכש מחוץ לארץ, מגויים. אז השכינה שורה, אבל השאלה מה עושים עם השכינה הזאת. תורת השם תמימה, תורת השם תמימה.